ערב טוב לכולם. בעולם שלנו יש כידוע בסביבות 7.5 מיליארד אנשים. כמעט כולם גויים, אינם יהודים. יש רק סך הכל 13.2 מיליון יהודים בעולם, לפי הרישומים. יש הרבה יהודים שהם לא יודעים בעצמם שהם יהודים. יש הרבה יהודים שהם בעצם לא יהודים, הם חושבים שהם יהודים. יש כאן סלט שלם. יש הרבה שחושבים שהם יהודים, אבל האמא שלהם לא יהודיה, אז הם באמת גויים. ויש הרבה שחושבים שהם גויים, אבל באמת הסבתא שלהם הייתה יהודיה, אז הם יהודים, הם לא יודעים. אז אי אפשר באמת לעקוב אחרי הסטטיסטיקות המדויקות. קשה לדעת, אולי יש יותר, אולי פחות. 13.2 מיליון יהודים בכל העולם. גם אם תגיד שיש 20, גם אם תגיד שיש 50, זה עדיין לא אחוז מהעולם. אנחנו בערך 0.25% מכמות האוכלוסייה בעולם. הפלא הגדול, למי שמבין, שאין אף עם בהיסטוריה שהשפיע על העולם, אפילו 5% ממה שהיהודים השפיעו על העולם. בכל התחומים, ברפואה, במתמטיקה, באסטרונומיה, בפיזיקה, ברפואה, בדת, בלי יהדות לא היה אסלאם ונצרות. נתחיל מזה. בארצות הברית לבד, חצי מהדוקטורים הם יהודים. והיהודים הם סך הכל 6 מיליון, והגויים באמריקה 400 מיליון. זאת אומרת, ה-400 מיליון וה-6 מיליון תרמו את אותם כמות של רופאים, וגם עורכי דין וגם שופטים. זה לא נתפס בשכל. זוכה פרס נובל בעולם, היהודים מבחינת אחוזים מובילים בלי בכלל. לדוגמה, הערבים יש להם 1.8 מיליארד איש בעולם, ואין אף אחד מהם שרשום על אף המצאה אי פעם. שום המצאה, לא בפיזיקה, לא באסטרונומיה, לא במתמטיקה. יש להם מוזיקה יפה, אומנות, אומנות, כל מיני דברים אחרים, אבל מבחינת לתרום לעולם, מבחינת קיום של העולם, כמעט כלום. כמעט כלום. גם מבחינת נובל פרייס, כל מיני דברים אחרים, כמעט כלום. והיהודים, שהם לא גרגיר לעומת כמות המוסלמים בעולם, תודה, הם משפיעים על העולם יותר מכל אומה אחרת. מוחמד, שהתחיל את האסלאם, הוא המציא ליהודים שם. איך הוא קרא ליהודים? Very good. עם הספר. העם שהוריד ספר לעולם. מוחמד ידע מה שרוב החילונים בארץ עדיין לא הבינו. שהעם שבזכותו יש עולם ובזכותו יש חיים ובזכותו מבינים מי זה בורא עולם, זה עם ישראל. הערבים, להבדיל מרוב החילונים, אינם מכחישים שהקדוש ברוך הוא נתן תורה בהר סיני. כל ערבי שתשאל, בין בו מחבל, בין בו ערבי פשוט רגיל, תגיד לו, תגיד, איפה היהודים קיבלו את הדת שלהם? מה יגיד? בהר סיני. מי אבא של היהודים? אברהים, יצחק, יעקוב, נכון? מוסה, דאוד. מה זה השמות האלה? הנוצרים גם. הכל מה, כל מהיהדות, גם הנוצרים. זאת אומרת, רואים שהערבים לא מכחישים, גם הנוצרים לא מכחישים. רק מה הם טוענים? הם טוענים שהם קיבלו עוד ספר. פה הבעיה. שאנחנו טוענים, מעולם לא קיבלתם כלום. הכל מה שנקרא ביידיש, בובה מייסס. או בספרדית, סיפורי עלי בבא. סתם, צ'יזבטים. אז אגידו המוסלמים, רגע, אנחנו באים ואומרים שהספר שלכם באמת ניתן על ידי בורא עולם בהר סיני, ואתם אומרים שהספר שלנו לא ניתן על ידי בורא עולם. זה לא פייר, לא? אנחנו מודים ששלכם מבורא עולם, תודו אתם ששלנו מבורא עולם. איך אומרים? נעשה הסכם. מה היהודים עונים? מה זה פה, פוליטיקה? יש אמת בעולם. על הספר שלנו אין עוררין, בגלל שזה הספר היחיד שהתקבל במעמד של מיליוני עדים.
מיליונים ראו, מיליונים שמעו, משה הוריד את התורה, נתן תורה לעם שלם. בתורה כתוב שכל העם הזה שמע את משה מדבר עם השם. אם זה לא היה נכון, לעולם לא היו מסכימים לקבל את כל החוקים האלה. במיוחד ש-80% מהחוקים שכתובים בתורה הם נגד השכל האנושי. אדם לא מבין אותם. תגרש יונה מהקן. אנחנו השבוע עשינו פעמיים שילוח הקן בשכונה שלי. פעמיים, תוך שעה. הלב שלנו נשבר, טיפסנו על הסולם מאוד גבוה, והיינו מנסים להוציא את הקן, הוא היה לקוט ככה בין איזה מין, בין, כמו סנדוויץ', והיינו מוציאים את כל העלים האלה, את כל הזרדים שהיונה סדרה, ופתאום נפלה ביצה בגודל של הבוטן הזאת, כחולה, נפל ונשבר, דם על הרצפה. וכולם, הילדים, החבר שלי, הבן הגדול, כולנו נשבר לנו הלב. זה מצווה מהתורה, לגרש את האמא, ואחרי זה שהאמא חזרה, בכלל נשבר לנו הלב. אתה רואה האמא באה, היא נוחתת על הגג, היא יורדת, היא רואה אין כן, נעלם הכן. עולה חזרה על הגג, עוד פעם יורדת לסיבוב, עוד פעם עולה. מי היה מסכים לעשות כזה דבר? אם זה לא היה כתוב בתורה, את האם תשלח ואת הבנים תיקח לך, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, מי היה ממציא כזו מצווה? מה יהודי המציא בלהמציא כזו מצווה? הרי בתורה כתוב כמה צריכים להיות זהירים, צער בעלי חיים, לרחם על בעלי חיים, פתאום מצווה לגרש את היונה ולקחת את הגוזלים או את הביצים. זה לא נתפס בשכל. לנקות את הבית מחמץ בפסח, לא נתפס בשכל. לקחת שתי קופסאות שחורות, לשים אותם ככה על הראש, לקשור אותם, זה לא נתפס בשכל. רוב המצוות לא מובנות, אדם לא יכול להבין אותם בכלל. כשאדם ממציא דת שקרית, הוא כותב רק דברים שהוא מבין אותם בהיגיון. לא תרצח, לא תגנוב, אל תהיה אלים, אל תלכלך, תהיה אדם נקי, אל תדבר לשון הרע, תכבד את ההורים, תתגייס לצבא. כל הדברים האלה מובנים. זה מה שהעם צריך, זה לטובת העם, זה כל אדם מבין שזה דברים שצריכים. אבל כשאתה מסתכל על תרי"ג מצוות, 613 מצוות, 400 מתוכם לפחות, ממה שאני ראיתי ככה ברפרוף, הם נגד השכל האנושי. כל הקורבנות. איזה אדם ימציא כאלה מצוות? קח כבש מסכן, תיסע עכשיו מטבריה עד ירושלים עם עגלה וחמור, שבועיים בדרכים, לא היה כבישים כמו היום. תטפס בהרים של ירושלים עם סלעים, עם החמור, החמור מת בדרך, אמצע הלילה, ערבים, שודדים, תגיע עד לירושלים, תביא איתך איזה קורבן. למה? בגלל שבטעות כתבת איזה שתי אותיות. ואמרו לך, רגע, שבת, אוי, שכחתי ששבת כבר. עכשיו אתה צריך להגיע עד ירושלים, לקחת כבש, להביא אותו לכהן, ומקריבים אותו, קורבן חטאת, ואתה רואה שם את הדם, ואתה מקבל הלם, ואחר כך שבועיים לחזור. מי היה ממציא כאלה דברים? אם אדם היה ממציא כזה ספר ומופיע, היי, השם נתן לי את התורה. מי זה השם? איזה מישהו שנפגשתי איתו. מי היה מסכים? איך שהיו פותחים את התורה, אומרים לו, אתה משוגע, שים אותך בבית של שוגעים. אתה לא נורמלי, מה זה הדברים האלה? מה, עכשיו נתחיל להרוג מיליון כבשים בשנה? מה, עכשיו נתחיל לעשות כל מיני דברים, לולב, סוכה, אני גר בבית יפה, אני צריך לשבת בסוכה, פעם בשנה אסור שיהיה פירורי לחם על הרצפה, מה זה הקופסה הזאת לשים על הראש? לך מפה! ועוד מה, שהוא גם בא אומר להם, עכשיו זה מותר, זה אסור לאכול. זה אסור, הדג הזה כשר, הדג הזה תזהר שלא תאכל אותו. הפרה מותר, החזיר אסור, סוס אסור, צבי מותר. מה זה זה? למה זה כן זה לא? מי? איזה אדם ימציא כאלה דברים? ככל שתתבונן יותר בתורה, בלי הוכחות, בלי סמינר, בלי כלום, רק תקרא את התורה, מיד תבין שאת התורה שלנו, אדם בשר ואדם, לעולם לא יכול היה לכתוב. לעולם. אני אומר לאנשים, עזוב אותך מוויכוחים, אתה תתווכח איתי עכשיו שנה, ואני כבר מכיר את הוויכוחים האלה מתוך שינה כבר. עזוב אותי, עזוב אותך. שב, תקרא פעם אחת בחיים את התורה, מההתחלה עד הסוף. מיד תחזור, תגיד, אני רוצה להיות רב.
למה ברגע שתקרא את זה, הרי מה הבעיה של החילונים היום? ושל רוב הדתיים גם. מה הבעיה? שמעולם הם לא קראו את התורה פעם אחת מההתחלה לסוף. אפילו לא פעם אחת. מה הראיה? ברגע שהם קוראים את זה פעם ראשונה, הם מקבלים הלם. מקבלים הלם. ואז אתה אומר לו, תשמע, אתה נותן נאומים נגד התורה, ובחיים שלך לא קראת את התורה? איך זה ייתכן כזה דבר? אני יכול לתת עכשיו נאום נגד אלברט איינשטיין, אם בחיים לא קראתי מה הוא כתב? אני יכול לדבר נגד כל מיני איזה פוליטיקאים שכתבו ספרים, אם אף פעם לא קראתי את הספר שלהם? איך אני יכול לקטול משהו שאני לא יודע מה הוא? לכן העצה שלי אליכם, אתם פה כולכם צעירים בתחילת הדרך, אין לכם מה להתפעל ממה שאתם שומעים מכל מיני כופרים וכל מיני נוכלים וכל מיני שקרנים, במיוחד היום באינטרנט, שמלכלכים כל הזמן על הדת ועל הרבנים ועל הדתיים וכל מיני שמות קוראים להם, וחושבים שהם יושבים וממציאים כל מיני גזרות על הציבור. צאו מהסרט הטיפשי הזה, שום דבר מהדברים האלה לא אמת. היא עובדה, אני אומר לכם, הנה זה מוסרט, כל מי שאתם רק רוצים, תביאו אותו אליי לשעה ויכוח ותראו איך הוא יוצא בבושת פנים. לא משנה, גם אם הוא פרופסור, גם אם הוא מטיף נגד הדת, גם אם הוא כומר וגם אם הוא ראש ממשלה. עובדה, אני ישבתי עם מושל מדינת ניו יורק 3 שעות, אלן אבסי, תעשו עליו בגוגל, תראו כמה עשרות אלפי כתבות היו עליו. כל הכסף של מדינת ניו יורק היה ביד שלו. כל מדינת ניו יורק, זה פי 10 ממדינת ישראל מבחינת כוח. וול סטריט, כל הפדרל ריזרב, כל ה-FBI, כל המקבי אש, כל השלטון של העולם זה פה במדינת ניו יורק. הכל בחתימת ידו. הוא השר האוצר של מדינת ניו יורק. הוא שולט, שולט בנשיא, ב-FBI, שולט בראש העיר, שולט בכולם, בכל היוניונים. והוא גם בנוסף לכל פרופסור להיסטוריה. אדם מאוד חריף. יהודי בן 68. אז הוא היה בן 60. היום הוא כבר אמור להיות בן 71, 2. 3 שעות. ויכוחים. ואדם חכם, לא טיפש. רוב האנשים שמתווכחים הם בכלל לא מבינים מה הם מדברים בכלל. סתם שטויות. במקרה שלו, כל מה שהוא דיבר, דיבר חזק ולעניין. שאלות במקום, שאלות של גדולי ישראל הוא היה שואל. וואו. ראית שזה בן אדם לא פרייר. אחרי 3 שעות שישבתי איתו אחד על אחד, ויש לזה עדים, הוא אמר, הוא קם, הוא אמר, בחיים שלי לא חלמתי שדת ניתנת להוכחה שכלית. לא השארת לי שום ספק, לפחות הוא היה אמין, אגון. אחרי 3 שעות של ויכוחים, לא השארת לי שום ספק שאת הספר הזה, אך ורק זה שבראת העולם נתן. אדם לא יכולה לכתוב את זה, אין ספק. שאלתי אותו, עכשיו שהוכחתי לך שהתורה היא מבורא עולם, וראית שאי אפשר לערער על זה, מה אתה הולך לעשות עם זה? מה הוא ענה לי? אמר לי, הייתי צריך להכיר אותך לפני 30-40 שנה. עכשיו אני כבר מקרה אבוד. מה זה? למה אתה מקרה אבוד? תתחיל, אמרתי לו. מה הוא ענה לי? אומר לי, אני נשוי לגויה, הילדים שלי לא יהודים, עכשיו הבנתי. בקיצור, כל החיים שלי היה טעות. בן אדם בגילי, גיל 68. מאיפה אני אתחיל? במילים אחרות, אני כבר פספסתי את הרכבת. הייתי צריך להכיר אותך, שהייתי אז בכיתה עם קנדי, הנשיא שנרצח היה איתו בכיתה, חברים הם היו. אז הוא התחיל בפוליטיקה, שניהם התחילו ביחד, הוא נהיה מושל ניו יורק והוא נהיה נשיא ארצות הברית. וזה המציאות, ככה נגמר הכל, נגמר הזה, ובזה זה הסתיים. אבל זה האדם, אני אומר לכם, למה אני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הזאת? כי זה לא איזה סתם איזה אחד ארכיפרכי מהרחוב. אני מדבר איתכם על אדם שיודע את ההיסטוריה של העולם, הוא מבין, הוא דיבר לעניין, הוא שאל שאלות. ודרך אגב, הוויכוח ביני לבינו לא התחיל באחד על אחד. הוא בא להרצאה שלי בגרייטנק. 40 דקות הוא שאל אותי שאלות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתם יכולים לראות את זה באינטרנט. 40 דקות. ההרצאה הזאת היא באנגלית, זה נקרא
less than 1%. That's li ba'atar, divineinformation.com. less than 1%. שם הוא הרים את היד, היה שם מעל 200 איש, זה וילה ענקית שם בגרייט נק, ומישהו הביא אותו ממנהטן, והוא התחיל לשאול שאלות. תראו איזה שאלות הוא היה שואל. אני אומר לכם, זה אני חושב הפעם היחידה שהרגשתי שאני עומד להפסיד את הוויכוח, מרוב שהוא היה חריף. אבל אי אפשר להפסיד, שאתה מוכר את המוצר הכי טוב בהיסטוריה, אין לך איך להפסיד, גם אם תהיה אילם אתה מנצח. בגלל שהתורה מוכרת את עצמה, לא צריך, רק צריך להיות אמיתי, להיות הגון. רוב האנשים נוכלים, הם נוכלים גם במה שמדובר בחיים שלהם, לא רק בדת. הוא נוכל, הכוונה, הוא מרמה את עצמו שהרואה חשבון אומר לו, העסק שלך מפסיד. הוא ממשיך עם השטויות שלו. הוא אומר לו, הניסויים שלך כושלים, תראו מה אתם עושים. הוא ממשיך עם השטויות שלו. הסמים האלה יהרגו אותך, הוא ממשיך עם הסמים. הגויות יהרגו אותך, בלי קשר לדעת, תראה את הבית שלך. הוא ממשיך, ומה הוא עושה? מחפש כל הזמן תירוצים ושקרים איך לתרד שהוא בסדר. כמה אנשים הכרתם בחיים, תגידו לי אתם, דודים, הורים, חברים, שכנים, כמה אנשים הכרתם שאומרים, כבוד הרב, התורה צודקת, כל מה שהראית האמת, אני אפס. אפס. זהו, אני מודה, אני לוזר. כמה? לא, איפה? אתה לא מוצא אחד כזה מאלף. כולם מתרצים שקרים. זה ככה, איפה השם היה בשואה? איפה השם היה ככה? למה הרשע הזה חי עד גיל 90 והצדיק מת גיל 30? יש להם הרבה שאלות. אבל רגע, לפני שאתה שואל שאלות קשות על החיים ועל התורה ואיך השם מנהל את העולם, הרי אתה עוד לא קראת את הספר שלו, קודם כל תקרא. הרי ברגע שאדם יקרא את התורה, כבר הוא לא ישאל איפה השם היה בשואה, כי התורה מדברת על השואה, בפרטים, שתהיה שואה. השם אומר למשה, אינך בפרשת וילך, אינך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוקי נחר, ועזבוני, ואמרו אין אלוקים בקרבי, אסתיר פני מהם. ובקטע הזה, המילה השואה מוצפנת בתוך הטקסט, בדילוג שווה של 50 אותיות. השואה, hey, 49 אותיות, האות ה-50, שין. האות ה-50, וו. האות ה-50, א', האות ה-50, hey. פרק שמדבר שהשם אומר למשה, יום אחד העם הזה יעזוב אותי עד שבסוף תהיה שואה. המילה השואה מוצפנת באותו קטע. מקרה? איך יכול להיות מקרה? זה בחיים לא יכול להיות מקרה. מבחינה סטטיסטית, מי שמבין סטטיסטיקה, אין שום סיכוי. אבל לא רק זה, התורה מדברת על איידס. באיזה פרק? סדום ועמורה. פרק של פרשת נוח, סדום ועמורה, שהשם ישמיד את העולם, את כל הרשעים, את כל הגייז, את כל הלכלוך שהיה בעולם. שם המילה איידס מופיעה בצופן, א', י', י', ד', ס'. שם דווקא, לא מקום אחר. השם מדבר עם אדם, אומר, שמתי אותך בגן עדן, כל הגן הזה שלך, תטפל בו, תשמור עליו. בקטע הזה שמדברים שם על גן עדן, כל המילים שקשורות לגן מופיעות שם בדילוג שווה. חיטה, שעורה, דגן, עץ, ירק, תמרים, גפן, כל מיני, זית. כל המילים שקשורות לעצים ולפירות ולירקות, כולם בעמוד אחד שמדבר שהשם אומר, והייתה השם גן מקדם. שם על הגן, שם כל המילים מוצפנות בתוך הטקסט. וככה אין סוף דוגמאות שמראות לך, זה הספר הזה לא יכול היה להיכתב על ידי אדם. אבל מה שאני אומר, התורה מזהירה את היהודים מדתות של שקר. מה התורה אומרת? התורה אומרת שהשם יפיץ אותנו בעמים. שימו לב, זה נכתב לפני 3,300 שנה. והפצתי אתכם בעמים ונשארתם מתי מספר. רק בודדים תישארו בעולם. אתם הייתם צריכים להיות יותר מסינים. אנחנו והסינים התחלנו באותו דור אחרי המבול, לפני 4,200 שנה.
הם קרוב לשני מיליארד, ואנחנו, כמו שאמרתי, 13.2 מיליון. אנחנו לא אחוז מהם. והם, עד לפני 10 שנים, היה להם הגבלת ילודה. אסור להם יותר מילד אחד, זה נגד החוק. ואנחנו, אין לנו שום הגבלת ילודה, 20 ילדים שיהיה לך, אין הגבלה. אנחנו 13 מיליון, הם קרוב לשני מיליארד. התורה מסבירה למה? כי אתכם אני מעניש כל הזמן. אז תשאלו, אז עדיף לא להיות יהודי. אז הייתי נהיה סיני, מה? כל היום אוכל אורז, ירקות, חי לי בשדה בסין, בלי עונשים, בלי כלום, מה אני צריך להיות יהודי? רק מכות, מלחמות, שואה, ערבים, צרות, מחלות, בעיות, פוליטיקות, מה אני צריך את זה? תן לי להיות דני בדנמרק, חיים שלווים. תן לי להיות שוודי, חיים שוודי. לגור בניו זילנד שם עם הפרות, בערים, איזה נוף. להיות אמריקאי, אני יודע, בטקסס, מה אני צריך להיות יהודי, נכון? מה אני צריך? למה הדבר דומה? אני אסביר לכם. אבא אחד, הוא בא לאחד בלילה, הוא רואה הבן שלו נעלם מהמיטה. הוא רואה שהבן שלו מתנדנד, מתחיל להיות עבריין. הוא הולך לחפש אותו ברחובות. אני אראה לו, אני אראה לו, אני רק אתפוס אותו, אני אראה לו. הולך, מחפש, בסוף הוא מגיע לפארק, רואה את הבן שלו עם עוד 9 בחורים מעשנים סמים. בחורשה, אחד בלילה. האבא רץ לשם, עצבני, כולו רותח, בא לבן שלו, ליד כל 9 חברים, הכניס לו סתירה, הראש שלו כמעט יצא מהמקום. פיל אותו ככה מהספסל על הרצפה. תפס אותו בסערות, משך אותו חזרה לאוטו באלימות, זרק אותו בפנים, נסע איתו לבית, זרק אותו בתוך החדר, נעל את החדר, והבן צועק לו, אתה אכזר אתה. אתה שונא אותי. אומר לו, אבא, מטומטם שכמוך, למה אני שונא אותך? אומר לו, מכל 10 רק לי הרבצת. רק לי נתת מכות, רק לי משכת בשערות, רק אותי סגרת פה בכלוב. אומר לו, האב, טיפש מטופש, כי אתה היחיד שאכפת לי ממנו מכל 10. בגלל זה אני כל דור ודור שולח עליך את הגויים, כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, כי אם אני לא הייתי שולח אותם, מזמן היית נהיה גוי. לא היה יהודי אחד נשאר בעולם, אם הם היו נחמדים אליכם. הייתם מוכרים אותי בדולר. כל מה שהחזיק אתכם עוד בתור העם זה שני דברים. התורה ושנאת הגויים. רק בזכות זה שרדתם. אם לא הייתה לכם תורה, כולכם הייתם מתחתנים עם גויים, והנה עובדה, רואים מה קורה היום בעולם. כמעט כל היהודים מתחתנים עם גויים, תראו מה הולך פה באמריקה. מתעצבנים שאומרים להם את האמת, אבל זו האמת על הפעם ועל חמתם, כי אם עד כולם מתחתנים עם גויים. אמרתי לכם מה איזה מבין אחד אמר לי. בארצות הברית 85% מאלה שהשם משפחה שלהם כהן, הם גויים. 85%. אתם מבינים על מה מדובר פה? אם יש 100,000 שמות כהן באמריקה, מתוך 6 מיליון יהודים, 100,000, 85,000 מתוכם בכלל לא יהודים לפי ההלכה, והשם משפחה שלו כהן. הוא נכד של משה רבנו, של אהרון, ואמא שלו בכלל איזה קריסטין, לא יודע מאיפה, מגרמניה. זה מה שקורה פה באמריקה היום. ומתעצבנים שאומרים להם, אז קוראים לזה The Silent Holocaust. שואה חרישית. השואה היא לא חרישית. כל העולם ראה, כל העולם שמע, יש מוזיאונים, יש יום השואה, כל הזמן מדברים על זה, אין יום בעולם שלא מזכירים את זה. זה שואה מדוברת. שואת היהודים, שואת הארמנים, שואת האינדיאנים, יש כל מיני שואות בעולם, מדברים על זה. אבל יש שואה אחת שבקושי מזכירים אותה. שואת היהודים הכי גרועה. מה היא? ההתבוללות. אנחנו נעלמים, נשארו בודדים. אז התורה החזיקה אותנו ביחד. אם לא התורה, מה היה מחזיק אותנו? היינו מתפזרים, ואיך פה, ההוא שם, זה שם. נגמר, בלי קהילה, בלי כלום, בלי בית כנסת. לא היה נשאר יהודי אחד. והדבר השני, מהו? שנאת הגויים. שהיהודים רצו להיות גויים, גדיינו גרמנים או פולנים וכו', הגויים הזכירו ליהודי, אתה יהודי, שלא תבוא לכאן. אין כניסה ליהודים, ספסל להרים, גרמנים, ספסל ליהודים. יהודי לא ילך ברחוב חופשי,
יהודי לא יהיה לו חשבון בנק פה, יהודי לא יהיה שופט יותר, יהודי לא יהיה מורה, לאט לאט חתכו אותם מהכל. יהודי לא יכול להתחתן עם גרמני. תתחתן עם גרמני אתה פושע, גם הגרמני יענש. זה הגיע לזה בסוף. זאת אומרת, השם אמר, אתם לא רוצים לשמוע בקולי, הגויים יחנכו אתכם. אם כל הגויים היו נחמדים אלינו, מי היה נשאר יהודי בכלל? מזמן כבר היו מתחתנים איתם כולם. תראה איזה כבוד, תראה איך מכבדים אותי, תראה, עוזרים לי, אבא שלה קנה לי בית. אני סיפרתי פעם את המעשה שהיה עם איזה מזרחניק אחד, שהכיר איזה מתנדבת גרמניה בקיבוץ, בארץ. אתם זוכרים את הסיפור הזה או לא? הוא דתילוני, חצי חצי, לפי המצב רוח, והיה בקיבוץ, והכיר שם איזה גרמניה אחת שככה מצא חן בעיניו, גויה, ולאט לאט העניינים התפתחו, והוא אמנם שומר שבת, מניח תפילין וכו', אבל נדבק בה. ואז הוא נסע איתה לגרמניה לתקופה, ובסוף החליטו להתחתן. הוא עומד להתחתן עם גרמניה. אז הוא בא עכשיו לארץ וזה, הוא מודיע לכולם שהוא הולך נוסע לגרמניה, ומתי החתונה שלו? ביום ראשון בכנסייה בגרמניה. בכנסייה, לא פחות ולא יותר. והוא עם כיפה סרוגה. איך עכשיו הוא יבוא לכנסייה עם כיפה? בושה כזאת, חילול השם. עכשיו החברים שלו, כולם, אתם יודעים, המזרחניקים, הרבה מהם הם פייטרים, קרביים וזה. אז החברים שלו אומרים לו, היי, דחילק, גזמת, לא? עזוב עכשיו דעת. מכל העולם גפקה גרמניה, הסבא שלה רצח את הסבא שלך, אתה לא קורב לך? דיברו איתו ציונות, בלי דת. שום דבר לא עזב, דבוק בה, שורה בו ככלב. מה שלא עשו לא עזר כלום. אני יודע, אתם צודקים, אין, אבל לא יכול, לא יכול, מאוהב בה, לא יכול. ראו ככה, אמרו, טוב, נו, מה אנחנו יכולים? ניסינו, לא נערוס איתך, אנחנו אחים, אנחנו... לא נערוס איתך את היחסים בגלל זה, אתה, זה מה שבחרת, אנחנו מכבדים. טוב, תבוא בדרך לשדה תעופה, תעבור דרכנו, אנחנו קנינו לך מתנה, תבוא להיפרד. הוא מגיע, נכנס, בוא תראה, הכנו לך הפתעה וזה, מביאים אותו לחדר, הוא מסתכל, דחף אותו הבריון, דחף אותו בפנים, נעלו את הדלת, ועכשיו סורגים בחלונות בארץ, סגרו אותו בתוך הדלת. אומר, מה זה? תפתחו את הדלת, אין לי זמן לבדיחות. לא פותחים. דופק, תפתחו את הדלת, יש לי עוד כמה שעות טיסה. אתה לא יוצא מפה שלושה ימים. יש בארון תפילין, יש אוכל, יש קופסאות, יש פותחן, יש לחם, יש הכל. שירותים, הכל מסודר לך. אתה לא יוצא מפה. אנחנו לא ניתן לאח שלנו לאבד את חיי הנצח שלו. זה שאתה מטומטם, זה לא אומר שאנחנו ניתן לך ללכת לאבדון. תפתחו את הדלת, 500 איש מחכים לי. לא פותחים, כללות, צעקות, בחיות, אני אתבע אתכם, משטרו, כלום, לא עזר לו שום דבר. סיפור אמיתי. אחרי כל זה, שכבר חלף מועד החתונה, וכבר היו בטוחים שהכל נהרס, פתחו לו את הדלת, מכות, השכיבו אותו שלושתם. אחרי שהוא נרגע מעצבים, הוא רץ מהר לטלפון, מטלפן לה לקריסטינה שלו. איך שהרימה את הטלפון, היא פתחה בסדרת כללות, התחילה לקלל אותו יהודי מלוכלך, היטלר היה צריך לגמור את העבודה, הזהירו אותי ממך כולם, ידעתי שאין בכם ביטחון, אין בכם אמונה, התחילה לקלל אותם את היהודים, ככה וזה. הוא קיבל הלם, זה זאת שהוא עמד להתחתן איתה אתמול. הוא ניתק ככה את הטלפון, הסתובב אליהם, אומר, איזה מטומטם הייתי, תראה מה זה בן אדם שקשור בתאווה, הוא משוחד, הוא לא יכול לראות את האמת. וזה הבעיה של כולנו, במיוחד של החילונים, שהם כל כך עמוק בתאוות של עולם הבלוף, שהם מוכנים לשרוף את התורה בשביל לא להגיד אני אפס. אני לא יכול, אני בלי הסמים שלי לא יכול יום אחד. יום אחד אני לא מעשן, אני ארצח את אשתי. ככה הם אומרים לי שהם באים לשלום בית. כבוד הרב, תדבר איתו. שעה, שעתיים הוא לא מעשן, הוא מוכן להרוג אותי. עזוב, עזוב, אל תדבר איתי על הדברים האלה.
תחתוך קצת מזה, לא, לא, לא יכול, לא, אני בלי זה לא יכול לחיות. אז מה הוא אומר, מה הוא יגיד? התורה אמת ואני אפס. אם הוא היה בן אדם הגון, אמיתי, יש כאלה, אני לא אומר שלא, אבל רוב האנשים יסלפו את כל העולם כדי שיתאים להם. לא יגיד אני אפס. הרמב״ם היה צדיק, חכם, הגאון מווילנה, כל הגדולים שמוזכרים לאורך כל ההיסטוריה, כולם הניחו תפילין, כולם שמרו שבת, כולם למדו תורה, ידעו פיזיקה, ידעו מתמטיקה. חזון איש אמר לרופאים איך לנתח את המוח ממקום, מהבית שלו. ראיתי בעיניים שלי בספר את הסרטוט שהוא סרטט, פורסם בספר, הראה לנו רופאים, סרטט להם איך לנתח חולה שהיה על סף מוות. והרופאים שהתווכחו ביניהם, שני מנתחים, כל אחד אמר כך, זה אמר מימין, זה אמר משמאל, והם לא מגיעים להסכמה והם פוחדים, זה חיים ומוות. בסוף שהחזוני שלח להם את הסרטוט, הם קיבלו אלם שניהם, אומרים וואו, איך לא חשבנו על זה. ובסוף עשו כמוהו והחולה ניצל. ואחר כך הם הודו שאם היו עושים כמוני או כמוך, החולה ודאי היה מת. והוא לא הלך לבית ספר לרפואה. הגאון מווילנה היה יותר גאון ממנו במתמטיקה, בפיזיקה, רמב״ם. יש מישהו שמתקרב לרמב״ם, שמו פסל שלו פה בוושינגטון, הגויים. הגויים מודים שזה אחד מ-18 האנשים הכי חכמים שהיו בעולם. רק מה, הגויים לא הכירו את התנאים בגמרא. אם היו מכירים את הגמרא, היו ממלאים את כל וושינגטון בפסלים. הרמב״ם לא היה יכול להגיש תה לרבי עקיבא. אם הרמב״ם היה חי בדור של רבי עקיבא, תה לא היו נותנים לו להגיש. אומרים לו, מי אתה בכלל? מה אתה נכנס לפה? אני רבי משה בן מימון. אתה בעוד 1200 שנה תהיה גדול. פה אתה יכול רק להגיש קקאו. אתם יודעים מי זה היה רבי עקיבא? מי זה היה רבי שמעון בר יוחאי? מי היו הנביאים? אנשים חושבים שזה סיפורי דני דין וקופיקו. נביא ישעיה, נביא ירמיה, חושבים שזה characters. לא מבינים, אנשים לא מבינים. מרוב בורות נהיינו עיוורים, פשוט לא יאומן כי סופר. אם אנחנו בתור אנשים היינו הגונים, קודם כל תראה מה זה, מה הולך בה, תראה את המגפת סמים. בוא נתחיל לדבר על זה, מגפת סמים שלא הייתה בהיסטוריה כזה דבר. כמעט ואין ילד שלא משתמש, כמעט ואין ילד. אני אומר לכם את זה, אמר לי החבר שלי הכדורסלן, הכדורסלן כספי, עכשיו הוא התחתן, שיהיה במזל, הוא אמר שהוא חזר לתל אביב, הוא שחקן פה ב-NBA. הוא אומר לי, אתה לא מאמין מה קורה פה, ילדים בני 18 כולם מתרברבים לי שהם משתמשים בסמים פה. תל אביב. או בתל אביב, אם יוולד לך ילד, מה הוא יהיה? או מכור לקוקאין, או מכור להירואין, או גיי, או שמאלני, אוהב ערבים, אוהבי חמאס. מה הוא יהיה? תסתכל על הילדים שם, תשים אותם, תשים אלף שם בשורה, תראה, זה נרקומן, זה הירואין, זה קוקאין, זה אוהב חמאס, זה שונא דת, זה... איזה, תראה מה יצא מפה. לא מבינים משהו בשיטה פה רקוב? לא מבינים. לא מודיעים. ימותו, לא יודו. הזוהר אומר שהמשיח יבוא. מי יצא להילחם בו, הערבים? הערבים לא יצייצו. הערבים יהיו באלם, היהודים צדקו, הגיע משיח מהר הזיתים. מי יצא להילחם בו? רק יהודים. צאצאי הערב רב. יהודים, שונא דת. איך יצאו? איך כל היהודים ידעו עכשיו משיח בא, כולם ירוצו לירושלים להילחם בו, יביאו רובים, זה חייל מילואים, זה חייל סדיר, זה יש לו נשק בזה, זה יש לו סכין, זה... כולם יבואו להילחם. הוא שורף אותם בהבל פיו. ככה כתוב. לא צריך, הרמב״ם, המשיח לא יצטרך אקדח או חרב או איזה פצצה, שום דבר. הוא יתחיל להגיד פסוקים, תצא אש, כולם יעלו באש. תאר לך עכשיו 100,000 איש נשרפים בשנייה. כל שונאי השם, כל אלה שעשו צחוק מהתורה, כל אלה שזלזלו ברבנים, כל אלה שעשו כל מיני בדיחות בפייסבוק, כל אלה שיצאו להילחם במשיח ובחרדים, אלה שבאמת חרדים, לא המזויפים. וצערי גם לא חסרים מזויפים, אבל האמיתיים, המשיח שורף אותם בהבל פיו. ככה כתוב. אני לא נביא, אני לא כתבתי את הנבואות.
זה גם הערבים מודים. הערבים, התנ"ך קדוש להם. זה גם הנוצרים מודים. תראה איך לך בכנסיות, תראה מה הם מלמדים. ירמיה, ישעיה, יואל, חגי, עמוס. כל גוי בעולם לומד את זה. רק אצלנו לא מכניסים את זה בבית ספר א' ד' גורדון. מי יסכים ללמד את הנביא ישעיה בבית ספר חילוני היום? בטקסס ילמדו את זה. בתל אביב אין כזה דבר, נביא ישעיה. מישהו בארץ מלמד רמב״ם? הגויים שומעים רמב״ם מקבלים צמרמורת. הגויים. מישהו בתל אביב מלמד רמב״ם? שנת שנת לימודים. פעם הסבירו לילדים האלה מי היה הרמב״ם בכלל? בחיים שלהם הילדים האלה ראו איזה דבר חוכמה, לימדו אותם פרקי אבות, מה תכלית החיים, כלום. מה מלמדים אותם? להיות גויים. זהו, תרבות הגויים. שייקספיר, הבגוריו, זה, כל מיני דברים של גויים. אבל אנחנו עם הספר. הגויים מעריצים אותנו, you are the chosen people. אתם הורדתם סיביליזציה לעולם. בלעדיכם לא היה כלום. כולנו חייבים לכם הכל. אבל אנחנו מתביישים במה שאנחנו. בושה וחרפה. ראיתי השבוע קטע שהרב יוסף בן פורט, אחד מהדרשנים הטובים שיש לנו בדור, הוא הביא את הספר של היטלר, החזיק אותו ביד, מיין קיימפ, מתורגם לעברית, והוא קרא משם קטעים. שמתי את זה בדף פייסבוק שלי, אתם יכולים לראות קטע של 5 דקות. כי אני מודה, 50% מה שהוא אמר שם לא ידעתי. ידעתי הרבה על הנושא הזה, אבל מה שהוא אמר שם, אותי זעזע אפילו. הוא מביא שם שהיטלר כתב את הספר שלו עוד לפני שהתחיל להרוג יהודים, שהוא כותב שם שהסיבה שהוא שונא את היהודים וחייבים לחסל אותם זה... מה? מה הסיבה? פגענו בהשם? לא. או כן בעצם. מה? כי היהודים הם קומוניסטים. מה זה קומוניסטים? מי יודע פירוש המילה קומוניזם? אנטי דת. והוא כותב שם מפורש, הם בגדו בהשם. בגדו באלוקים. שמעתם? המפלצת, הרוצח המתועב ביותר בהיסטוריה, כותב לך, הסיבה שאני שונא יהודים וחייבים להרוג אותם אם לא הם יהרגו את כל העולם, והוא מביא דוגמאות ממה שהם עשו ברוסיה וכו', המהפכה הקומוניסטית וכו', למשל, הוא מביא דוגמאות שם בספר שלו. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה, למה את זה מעולם לא לימדו אותנו בבתי הספר? כי לא מעוניינים, כי זה מכה אנושה לחילוניות. מה? מה עכשיו בעצם כל השואה הייתה בגלל שהפסקנו להיות דתיים? זה כמו שהדתיים אומרים. מה פתאום? חייבים להחביא את זה. למה את זה לא לימדו? מדברים כל כך הרבה על הדברים האלה. למה את הדברים האלה הכביעו? תגידו, שאני הייתי בבית ספר, אני לא יודע, אתם יותר צעירים. שאני הייתי בבית ספר, סיפרו לי שהחילונים בנו את המדינה. אחר כך התברר לי שהחרדים בנו את המדינה. למה שיקרו? מי בנה את המדינה, אתם יודעים? העלייה הראשונה, 1880. דגניה, ראשון לציון, פתח תקווה, ראש פינה. מי הקים את כל המושבות הראשוניות ויבש את הביצות? כולם חרדים כמו כבוד הרב. ככה, פאות, זקן, כובעים שחורים, הגיעו מגרמניה ומאוסטריה ומכל מיני מקומות. יואל, משה סלומון, זרח ברנט, כל החברים שלהם. אריק איינשטיין היה לו שיר מפורסם, שהיה שר עליהם. הוא הביא את כל השמות. אני ככה הכרתי אותם לראשונה. מי זה? הוא היה לו, עשה עליהם שיר. שהם הגיעו לארץ, ויבשו את הביצות וכו', ואת כל הסיפור. כשאני הייתי נער, לימדו בבית הספר בארץ שיעור באזרחות. לימדו על יואל משה סלומון. לימדו על זרח ברנט, לימדו על כל החובבי ציון, לימדו. מעולם לא אמרו שהם היו חרדים ורבנים. מעולם את הדבר הזה הכביעו בקפדנות. מה, ניתן לגליזציה לחרדים? לאוהבי דת? הרי אנחנו רוצים פה להקים מדינה של גויים. איך נקים מדינה של גויים אם מי שהקים את המדינה זה חרדים? יש גבול לכל דבר, לא? מה? חד וחלק.
מי שבאמת ילך ויברר את הפרטים על ההיסטוריה של מאז קום המדינה ולפני קום המדינה, יקבל את שוק חייו. אני אומר לכם ניסיון. כמעט ואף אחד לא יודע את הדברים האלה. אתה רק פותח את הפה, אלפים נובחים נגדך ומקללים, והם אפילו לא מבינים מה הם מדברים בכלל. בחיים הם לא בדקו את הנתונים בכלל. מי שמתחיל לבדוק את הנתונים מקבל הלם. הלם. דרך אגב, הרב שלמה בניזרי, שהיה חבר כנסת לשעבר, כתב ספר על כל... הרי הוא היה, יושב בתוך הממשלה. על כל תקציבי המדינה. רשם העמותות, משרד האוצר, ספר מדהים ובאותה מידה מזעזע. כמה כל ארגון וארגון מקבל הקצבה מהמדינה. סטודנט עולה למדינה פי 100 מבחור ישיבה, פי 100. תראו את המספרים, לא תאמינו, מעל 100 ומשהו אלף שקל. ואף אחד לא מצייץ כלום. ורוב הסטודנטים עוזבים את הארץ. נוסעים להיות דוקטורים באמריקה, באירופה, לכל מיני מתכנתי מחשבים. אנחנו נותנים להם מכספנו 100 ומשהו אלף שקל לסטודנט שיגמור תואר, ומיד איך שהוא מקבל את התואר הוא נוסע לאמריקה ועוזב את הכל, ולעולם לא רואים אותו יותר בארץ. ואף אחד לא פוצה פה. ותלמיד ישיבה שמקבל 170 דולר, את הדם שלו שותים. זה המציאות. לא יאומן, תקראו את הספר הזה, תשתגעו, לא תאמינו. השתגעתי, שקראתי אותו, מרוב עצבים הפסקתי באמצע. אמרתי, תראה מה זה נוכלות, תראה איזה רשעות, כמה משקרים וכמה, לכו לעבוד, פרזיטים, לכו ולכו. גם על הגיוס הוא דיבר. קודם כל, 60% מהחרדים עובדים. זה נתונים שהוא מביא עם משרד זה, הכל, עם מקורות. זה ממשרד זה, הוא מביא צילומים, משרד זה. 60% עובדים. מה אתה רוצה? גם אצל החילונים יש הרבה מובטלים. משתמטים מהצבא יש יותר חילונים מחרדים. זה לא יאומן, דברים מדהימים. מה הולך? אני, זה נגד המצפון שלי להתגייס. אני, זה הומו, זה זה, זה סך, זה שונא, זה ככה. מלא משתמטים, אף אחד לא מדבר מילה נגדם. הרדים בשיטה. בכלל דברים, השקר זועק לשמיים. אני אומר לכם, אני, כשהחרדים סורחים, אני הראשון שצועק. אין אצלי חוכמות, זה לא מעניין אותי. אתה בן ישראל, אתה חילוני, אתה דתי, אתה חרדי, אתה ספרדי, אתה אשכנזי, אתה חסיד. כולם מקבלים מה שמגיע להם שבח, בעיניי, וכולם מקבלים קטילה כשמגיע להם. בלי שום הבדל. אף פעם, אני לא זוכר שפעם אחת, עירבתי שיקולים מאיפה הוא, איזה סוג של חסיד, או איזה ליטוויש, או ספרדי, או לא יודע מה, או איזה סוג של חילוני. זה לא מעניין אותי. יש אמת, יש תורה, יש השם, יש הלכה, ויש מה שאנחנו עושים. ואנחנו החרדים רחוקים להיות נקיים. מי אמר שאנחנו מושלמים? רחוקים. שם ירחם. הרי הרב בן ציון אבא שאול, זצ"ל הענק, הוא בעצמו אמר, כל החרדים חושבים שכל הצרות שלנו באות מהחילונים. והוא אמר מפורש, זה לא נכון. רוב הצרות שלנו וכל המכות והעונשים שעם ישראל מקבל בא בגלל החרדים. למה? מי עושה יותר עבירות? חרדים או חילונים? חרדים שומרים שבת, חילונים לא. חרדים מניחים תפילין, רוב החילונים לא. חרדים אוכלים כשר, משתדלים על כל פנים. חילונים חלק לא. אז אם אנחנו עושים השוואה אחד לאחד, חרדים בדרך כלל עושים פחות עבירות. אז למה החרדים? וגם החרדים הם אפילו לא 20% מהמדינה. 80% החילונים. אז מי מביא יותר צרות? הרוב, לא? הוא אומר, לא. אנחנו החרדים אשמים בהכל. למה? כי מאיתנו הקדוש ברוך הוא מצפה. מהם הוא לא מצפה כלום. הוא יודע איפה הם גדלו, הוא יודע את כל הכפירה שהכניסו להם בראש. הוא יודע שהם בחיים לא קראו את התורה, והוא יודע שלימדו אותם, השפן קיבל נזלת. זה מה שלימדו אותם. לימדו אותם גמרא, לימדו אותם נביא, לימדו אותם שולחן ערוך, לימדו אותם זוהר, לימדו אותם פילוסופיה, דברים ברומו של עולם. הם פעם בחיים שלהם קראו ספר מוסר? אתם מכירים בית ספר חילוני שאי פעם לימד שיעור מוסר? אתם מכירים בית ספר חילוני שאי פעם לימד כבד את אביך ואת אמך? איפה יש כזה דבר? אני הייתי בבתי ספר חילונים, אני מעולם לא ראיתי את זה. המורה לתנך שלי הייתה באה עם, לא רוצה להגיד לכם איך היא הייתה מתלבשת.
מי בכיתה של הילדים החילונים בכלל התעניין בתנך שעומדת כזאת של בושה בפריצות ממולו? מישהו בכלל הקשיב לה? אני שואל אתכם, נו. אז מה הנקודה שאני אומר? אני לא חלילה, לא בא לזלזל באף אחד. אמרתי לכם, פה יש טובים, שם יש טובים, פה יש רעים, שם יש רעים. השם יודע מי צדיק מי רשע. ואמרתי לכם גם, יכול להיות שבסוף אלה שיודעים את האמת יאנשו יותר קשה מהחילונים. כי הוא לא יודע מה אתה רוצה, הוא גדל בקיבוץ, הביאו לו לחם בפסח. שמו לו מצות ולחם, תאכל. לא הבין שמי שאוכל חמץ בפסח זה עונש קרת לנשמה שלו, לנצח נצחים, הוא מעולם לא שמע את זה. בחיים שלו לא ידע שלחלל שבת זה עבירה יותר חמורה מלרצוח בן אדם. אם הוא היה יודע את זה, הוא לעולם לא היה מחלל שבת. מה הראיה? אני עשיתי את הסרט על שבת. אלפים של אימיילים קיבלנו, אלפים מחילונים גמורים. אומר, אני אגיד לך את האמת, לא אישרת לי ברירה, לא מסוגל יותר חלל שבת. כל השבת אני יושב סובל בלי הסיגריה. למה? פתאום הבנתי מה זה. לא אישרת לי ברירה. אבל אם הוא היה יודע את זה קודם, הוא היה עושה את זה קודם. הרבה כתבו, אם הייתי יודע, מזמן הייתי שומר שבת. מה צריך בשביל שחילוני ישמור שבת? שני דברים. להוכיח לו שאת התורה כתב בורא עולם ולא איזה מדומיין שימציא. שזה באמת בא מזה שברא את העולם וברא אותנו. והדבר השני, לקרוא לו מה כתוב על מחלל שבת בתורה, זהו. ושניהם זה דבר קל מאוד. 5 דקות אני עושה את זה, כל חילוני שתביא. 5 דקות אני צריך איתו, לא יותר. ב5 דקות אני מספיק לתת לו 2 הוכחות שאין עליהם עוררין, שאת התורה בן אדם בשר ודם מעולם לא יכול היה לכתוב, אלא אך ורק זה שברא את העולם. אני מראה לו ידע אלוקי בתורה. אדם לא יכול היה לדעת את זה. אדם לא יכול לדעת מה יש בכל האוקיינוסים ולהתחייב. אין כזה דבר. רק זה שברא את כל האוקיינוסים יכול היה לכתוב את הפסוק הזה. כל שיש לו קסקסת יש לו סנפיר. אין, אדם לא יכול היה להתחייב על זה. במיוחד שבספר אלוקים תימצא טעות אחת, הכל נופל. אם מצאת טעות, אז גמרנו, זה לא מאלוקים. אתה לא יכול לסמוך על הספר. 2 הוכחות ועוד 4-5 פסוקים. זהו, 5 דקות. אם הוא ברדת, החילוני הזה, הוא בחיים לא יסכים לחלל שבת. גם אם הוא יישאר חילוני. הוא יהיה חילוני שומר שבת. למה? לא השאיר לי ספק. אני יודע שבורא עולם אמר שמי שיחלל שבת, מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל. קוראת אותו, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, אתה לא שייך לעם שלי, אתה לא שייך אליי, אין לך שום קשר איתי. מה, אני מדליק נרות, שמתי מזוזה, הנחתי תפילין בבר מצווה, אני שם צדקה בקופה כל יום, מה זה אין לך קשר איתי? תקרא את הספר שלי. אם אתה רוצה להיות שייך למועדון החברים של שחקן מסוים, יש איזה שחקן בקולנוע, לא יודע, איזה זמר מפורסם, הוא עשה לעצמו דף חברים, VIP. אתה רוצה להיות שייך למועדון שלי? א', אתה צריך להיות שמאלני, אתה חייב להיות אוהב ערבים, אתה חייב להיות שונא חרדים, אתה חייב לקחת כמה צינגלות כל יום, אם לא, אתה לא שייך, אתה חייב לאהוב מוזיקת רוק, אתה חייב שיהיה לך לפחות 4 קעקועים, יש לו רשימה. ועכשיו אתה מגיע למועדון, אין לך לא קעקועים, אתה בא עם אחיך החרדי, הגעת לשם, אתה אפילו סיגריה לא מעשן, שלא לדבר על כל שאר הדברים, ובאת לשם, אתה לא כל כך, אז אתה בא, אתה רק אוהב מוזיקה, זהו. אומר לך, מי אתה? אני באתי להצטרף למועדון. אתה לא יכול. למה? אתה לא עומד בקריטריונים. מה? אני גם אוהב מוזיקה, מה? מה? אתה תחליט מי יהיה מי לא? כן, רק אני אחליט. אני הקמתי את המועדון. אני כתבתי את 10 הדיברות של המועדון. אתה רוצה להיות במועדון? אלה 10 הדיברות. בוא נבדוק. קעקועים אין לך. חרדים אתה לא שונא. אתה ימני הדוק, אתה לא שמאלני. אתה לא מעשן. אתה לא זה, אתה לא זה, אתה לא ככה. אתה לא מה שייך לפה. אז מה הוא צועק? אתם יש לכם בעלות על הדת? מה זה שייך לבעלות על הדת בכלל? יש ספר עם הוראות של בורא עולם שיצר אותי ואותו ואותו ואת כולנו, כל העולם.
יהודים, גויים, חילונים, כולם נוצרו על ידי אותו בורא. ובתורה כאן, שם כתוב, אתה רוצה להיות שייך לעם הנבחר? חוק מספר אחד, אות אי בני וביניכם שמירת שבת. אתה שומר שבת, עוברים הלאה, נבדוק. בוא נראות שאתה לא רוצח, בוא נראה שאתה לא דברים אחרים. אבל בלי שבת אין על מה לדבר בכלל. אבל אני בן אדם טוב. יש מלא מוחמדים שהם אנשים טובים, אז מה? הם לא יהודים. חסר נוצרים בבתי חולים שעוזרים לעניים ומסכנים ומבקרים את החולים? אתה יודע כמה צדקה ביל גייטס נתן עד היום? 17 מיליארד כבר. אני לא מכיר אף יהודי שנתן 17 מיליארד בעולם. אז מה זה אומר שביל גייטס הוא יהודי? בגלל שהוא מחלק 17 מיליארד למסכנים ולעניים ולחולים? הוא בן אדם טוב, אבל הוא גוי. לא יהודי בזה. בזה שחילוני הוא אדם טוב, הוא עוזר לאחרים, ולפעמים אני יודע מה, הוא עושה כל מיני דברים נחמדים, ולפעמים הוא מוסרי, והוא היה בצבא, והוא הגן על המדינה, הוא עשה הרבה דברים טובים. הכל טוב ויפה, בן אדם עם מעלות. יהודי הוא לא. כי הכלל הראשון, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. זה הלכה בשולחן ערוך. בספר החוקים של עם ישראל כתוב, מחלל שבת הוא גוי, נגמר הסיפור. אם הוא נפטר אסור לקבור אותו בבית קברות של יהודים. זה ההלכה. צריך לעשות גדר ולקבור אותו שם. נגמר הסיפור. עושים גדר. בבית קברות של חרדים בכלל לא קוברים חילונים. גם עם גדר, לא מכניסים אותם, גם ישלמו מיליון דולר על קבר. הרבה בתי קברות בארץ הם... זה בתי קברות של העירייה. אין להם ברירה, זה הממשלה, זהו זה, זה אזרחי. בתי קברות דתיים, מי, איזה אחד מחלל שבת ייתנו לו לקנות שם קבר? אני אספר לך סיפור. יש איזו חסידות גדולה מאוד ומפורסמת, שהיה שם אחד שתרם מיליוני דולרים לחסידות הזאת. זה יהודי שהתקלקל. הוא היה מחלל שבת ונשוי לגויה. בגלל שהוא תרם אין סוף מיליונים, בנו בכספים שלו ישיבות, בתי כנסת, מה לא. הוא קנה קבר בחלקה איפה שהרבה של החסידות הזאת היה קבור. הוא קנה שם קבר באותו שורה. קנה את זה, זה שלו ביד, יש לו את הניירות. כשהוא נפטר, לא נתנו לו להיקבר שם. בלגן, מלחמות, מריבות. אמר, יישרף הבית קברות, לא יקברו אותו שם. כל החסידות שלנו בזכותו. בלי הכסף שלו היינו מזמן פושטים רגל. לא יכולים לקבור אותו, יש הלכה, מצטערים. נחזיר לו את הכסף. קח את הכסף. מה, מותר לקחת כסף של מחלל שבת כצדקה? כן. איך כן? גם מגוי מותר. תלוי למה משתמשים בזה. עכשיו הוא עובד, עכשיו האדם עובד, שובר שבת, לעסוק עם הכסף הזה נותן צדקה. את הכסף שהוא הרוויח, אם הוא מרוויח רק בשבת אסור, אבל אם הוא עובד כל השבוע וגם מחלל שבת, הכסף שהוא נתן זה הכסף שהוא הרוויח בששת ימי המעשה. זה לא חייב להיות הכסף של שבת, הוא מקבל שבועית או חודשית. למה דווקא הכסף שהוא נתן זה מה שהוא הרוויח בשבת? זה מה שהוא הרוויח יום שלישי. אי אפשר למנוע מחילוני לעשות מצוות. זה לא מה שהתורה אומר. חילוני בא אומר, אני רוצה להניח תפילין. לא, לא, אתה גוי. לא יכולים להניח לך תפילין, לך, לך. זה לא עובד ככה. אנחנו בחיים להפסיק לשמור שבת, עכשיו שהוא עושה טוב. לא, עכשיו זרקת משהו טוב. תשמע טוב, יש איזה אדמור חסידי, בא לו איזה חילוני יום אחד, הביא לו צ'ק 100,000 דולר. צ'ק. והוא ראה אותו בלי כיפה וזה איכשהו לבוש. אמר לו, אני מצטער, אני לא יכול לקבל ממך את הצ'ק. אומר לו, למה? אומר לו, אם אני אקח ממך את הצ'ק, אני גוזר עליך גזר דין מוות לנצח נצחים. הוא לא הבין. למה? אומר לו. אני נותן מכל הלב. אל תדאג, זה לא כסף של סמים, זה לא... אומר לו, אני אסביר לך למה. עכשיו בזה שאתה בא, מה פתאום חילוני כמוך בא לתת לאדמו חסידי כמוני צ'ק של 100,000 דולר? יש לזה רק סיבה אחת. יש לך איסורי מצפון על זה שאתה מחלל שבת ואתה חיים הגויות ועושה כל מיני עבירות ואוכל טרף. אז כדי להשקיט את המצפון שלך, אתה בא עכשיו לעשות מצווה ענקית לתת 100,000 דולר צדקה ואז תרגיש נפלא. ואם אני אשתף איתך פעולה ויקח ממך את ה-100,000 האלה, בעצם גזרתי עליך למות חילוני ולאבד את העולם הבא. אני מעדיף להפסיד את ה-100,000 דולר, לך תחזור בתשובה, עדיף לי. שמור שבת. אחרי שבוע הוא חזר. כל השבוע אני חושב על מה ש... אתה איש אמיתי.
עכשיו שמרתי שבת, עכשיו קח את הצ'ק. שימו לב, הוא בסוף קיבל את הצ'ק, והבן אדם הזה התחיל לשמור שבת. למה? כי חילונים מזהים אמת. הרבה פעמים קיבלתי אימיילים מחילונים, אומרים, אני כמעט כל מה שאמרת בסרט, שונא. אני אומר לך דוגרי, אבל אני מבין שאמרת את האמת. זיהיתי שזה אמת. דברים היוצאים מן הלב, האמת היא ניכרת כשמדברים אותה. רואים שבנם אומר אמת. אתה שונא את מה שאתה שומע. גם רופא אומר לך, אם תמשיך לאשן עוד חודשיים, אתה מת. אתה שונא, אתה לא נהנה לשמוע את זה. לפעמים גם יש כאלה מרביצים לרופא מרוב הצבים. אבל אחרי שעה, תכלס, הרופא אמר לי מה מצבי. פעם היה איזה אברי חרדי, בבני ברק, זה קרה לפני בערך 15 שנה הסיפור הזה. שהילד שלו היה לו חום גבוה מאוד בשבת, מעל 40, 41, לא יודע. עכשיו הוא חושב, מה אני אעשה? אין ברירה, זה פיקוח נפש. הוא טלפן לאיזה רופא, הוא ראה בספר טלפון עם רופא בסביבה, הוא טלפן לו, רופא חילוני, הרופא ענה, הילד יש לו חום גבוה, כאבים, אני לא יודע מה לעשות, איפה הכתובת? נתן לו את הכתובת, החילוני הופיע, רופא בשבת. טיפל בילד, בדק אותו, עשה לו את כל הבדיקות, אמר לו, אל תדאג, תיקח את הכדורים האלה שלושה ימים, הכל יסתדר. כשנגמר הביקור, הוא אומר לחרדי, שזה אברך ישיבה, אומר לו, אמר לו, 500 שקלים. החילוני רוצה כסף על הביקור. הוא לא אכפת לו שבת עכשיו. עכשיו, האברך הזה עושה חשבון, איפה אני עכשיו ארטוב לו צ'ק בשבת? זה לא פיקוח נפש. אני יכול לתת לו את זה במוצאי שבת, אבל אם אני לא אתן לו עכשיו את הכסף, הוא ילך כל השבת, יגיד, ראית החרדי הזה, איזה גנבים, הביא אותי עד לבית, הוא לא שילם לי בזמן, אומר לי, תלך. אז החרדי מצטפק עכשיו, מה אני אעשה? אם אני אתן לו, לא טוב. אם אני לא אתן לו, גם לא טוב. חושב, בסוף היה לו רעיון. הוא ידע שבשבת אסור לכתוב. אבל אם אתה כותב עם הפה, ככה, אז זה רק איסור דרבנן. זה כבר לא מות יומת. זה לא קראת, זה איסור דרבנן, זה מוריד 99% מהעבירה. אז מה עשה? הוא פתח את הפנקס צ'קים, עשה ככה עם הפה, הוא כתב מילה אחת, 1,000. אבל הוא אמר 500, אבל קשה לכתוב 500, שתי מילים. אמר, אני אכתוב מילה אחת, הכי קצרה, 1,000. כתב לו 1,000. הוא בא לדוקטור, אומר לו, הנה. אז הדוקטור אומר לו, אני ביקשתי 500, לא 1,000. הוא אומר, תשמע, אני אסביר לך, היום שבת, אסור בכלל לכתוב. אם אני לא הייתי נותן לך צ'ק, היית יוצא מפה ממורמר, וחושב שאני רימיתי אותך, ועד שהייתי מתלפן אליך מוצאי שבת, כבר היה נהיה נזק. ולכתוב אסור, מצאתי פתרון, כתבתי בשינוי, וגם כמה שפחות. הוא מסתכל על הבית שלו, כולו הרוס, מצ'וקמק באיזה חירבה בבני ברק. זה דוקטור רציני ככה, אומר לו הדוקטור, אתה לא בדיוק נראה לי אחד שיכול להרשות לעצמו להפסיד 500 שקלים בגלל שבת. אומר לו, שבת זה כל הבסיס של היהודי בעולם. שווה להפסיד, השם ידאג. כך, מוצאי שבת, הדוקטור דפק לו בדלת, מחזיר לו צ'ק חזרה 500, עודף. והתחילו לדבר. עשה לו קוסטי, אומר לו, תשמע, אנשים שעומדים על האמת שלהם כמוך, אני לא זכיתי להכיר. ועוד במצבך, ככה איך שאתה חי פה עם הילדים, כולם בחדר אחד, והסכמת להפסיד 500 שקלים רק בגלל עניינים של דת? זה מאוד מסקרן אותי. התחיל לדבר איתו, נהיו חברים בלב ובנפש, התחילו ללמוד כל יום ביחד, לימד אותו רמח"ל, מסילת ישרים, פתח לו את העולם, הדוקטור הזה נהיה חרדי הדוק. זיר אותו בתשובה לגמרי. אם הוא היה מבקש ממנו לכתוב את הצ'ק, זה אפשר? גם אסור, גם הוא אסור לו לכתוב. חילוני, אף על פי שהוא חילוני, עדיין אסור לעשות עבירות. הבנת, כל העבירה זה עוד עונש. ולא עכשיו, טוב, אני כבר חילוני, אז כבר אני גם אעשה מה שבא לי. זה לא עובד ככה. תדע לך דבר אחד. מישהו פעם שאל על דוד בן גוריון, אומר, כתוב בגמרא שאדם מגיע לבית דין של מעלה ביום שהוא נפטר. שואלים אותו מיד שלוש שאלות. שלוש שאלות ראשונות שואלים כל אדם. אחר כך מתחילים להיכנס לפרטים עם כל אינדיבידואל ואינדיבידואל. שאלה ראשונה, האם קבעת עיתים לתורה?
האם כל יום למדת תורה שמו שציוויתי אותך והגית בם יומם ולילה? שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה? האם עשית ביזנס באמונה? ביושר, בלי לרמות, בלי לזייף, בלי לשקר, שילמת בזמן לפועלים, קליינט בא אליך, נתת לו מה שבדיוק הוא ביקש, לא עשית לו הסבה, לא נתת לו משומש, לא עשית את כל הטריקים, כן או לא, זו התשובה, או שכן או שלא. קבעת עתים לתורה, או שכן או שלא. והדבר השלישי, ציפית לישוע. ציפית לישוע באופן כללי זה, האם כל יום ויום ציפית שכבר המשיח יגיע. כמו שכתוב, רגלי מבשר על בראש הערים, מי זה מבשר? זה המשיח שיבוא לבשר את הגאולה, אליהו הנביא שיבוא לבשר את הגאולה. ויש גם עוד הסבר לזה, שציפית לגאולה, הכוונה לישועה, הכוונה לישועה האישית שלך. היית בצרות, היית חולה, היית גרוש, היית רווק, היית מובטל. כל אדם צריך ישועה. תלית בי את הישועה, או שתלית תקוות בבני אדם, כמו שאמרתי שאסור. אל תבטחו בבני אדם, בבן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו ישוב לאדמתו. אל תבטחו בבני אדם. בן אדם הוא בעצמו לא יודע מה יהיה איתו, איך הוא יבטיח לך דברים. אני מנהל את העולם. אשלך יאהבך על השם והוא יכלכלך. במי בטחת? בי או באנשים בשר ודם? באבא שלך, בחמך, בדוד שלך, בעירייה, בממשלה, בצבא, במי בטחת? זו השאלה השלישית, עניינים של אמונה. שאל איזה תלמיד ישיבה את הרב שלו, כבוד הרב, אנחנו שלומדים תורה ומבינים את ערך התורה, דוד המלך לימד אותנו, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. התורה שלך שווה בעיני יותר מכל ההון שבעולם. שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בחלו. זה החלום של דוד, להיות בחור ישיבה, מלך של העולם, רוצה להיות ללמוד, לשבת ללמוד תורה. עזוב אותי מהסוסים, מהקרקרות, מהאנשים, מהכסף, עזוב אותי מזה, תן לי לשבת ללמוד תורה, זה החלום שלי. תראו פסוקים בתהילים. אז החרדי אמר לרב, כבוד הרב, אנחנו שמבינים את ערך התורה, אם באמת לא למדנו יום יום, אז שייך שהשם ישאל אותנו, למה לא למדת כל יום? אבל אחד קומוניסט כמו בן גוריון, מה שייך לשאול אותו אם הוא למד תורה? הרי הוא מתאהב את התורה ואת הדת, אלה קומוניסטים, קומוניזם פירושו אנטי אל, מה עכשיו ישאלו אותו אם למד את התורה? הוא לומד שייקספיר, לומד כל מיני דברים, מה לו ולתורה? שאלה טובה או לא? אמר לו הרב, זה בדיוק הנקודה. אם בן גוריון היה לומד תורה, לא סליחה, אותו אברך הוסיף עוד שאלה, הוא שאל אותו את הרב, מה שייך לשאול את בן גוריון אם הוא למד תורה? צריכים לשאול אותו למה הוא נתן לרבין פקודה לירות על אלטלנה ולהרוג 16 יהודים שהגיעו מסכנים מאירופה באוניית מעפילים, וכדי למצוא חן בעיני הבריטים ששלטו בארץ, בן גוריון אמר לרבין שהיה מפקד לירות על היהודים, והרגו שם 16 יהודים, כמו שרבין כותב בספרו, שהוא לא מתחרט, שהוא היה המפקד בשטח, והזקן, דהיינו בן גוריון, נתן פקודה, ופקודות צריכים לבצע. והשם אמר, אם ככה אתה מדבר, בדיוק ככה יעשו לך, זה שירה בך לעולם לא יתחרט, כמו שאתה כותב בספר, שאתה לא מתחרט. ואומר, אם יכולתי הייתי גם הורג את השני, לא יתחרט לעולם. למרות שנתנו לו צינוק, ולא נתנו לו תנאים, והכל, ואין לו טלוויזיה, לא יתחרט מעולם. תתחרט, נקל עליך, תן לך, תהיה בחברת אסירים. לא רק מתחרט, צוחק לכולם בפנים. הכל בעולם זה גלגל, מידה כנגד מידה, זה התורה מבטיחה. אז הוא שואל, שישאלו אותו למה רצחת יהודים? מה שואלים אותו למה לא למדת תורה? מה זה שייך לאחד כזה? אמר לו הרב, זה בדיוק הנקודה. אם הוא היה לומד תורה, הוא בחיים לא היה אומר תירה על יהודים. גם אם הבריטים היו שוחטים אותו. לא היה יכול להגיד למישהו תירה על יהודים שסבלו חודשים בים. באו באוניית מעפילים, לא כמו האוניות של היום. יושב בחדר עם מזגן ומשחק טניס. ושוחה בבריכה.
לא צריך לספר לכם שהיינו בבית ספר, לקחו אותנו לראות את האוניות מעפילים האלה, הכניסו מאות אנשים במקום יותר קטן מהחדר הזה, כמו סרדינים, שלושה חודשים בים, אין שירותים, אין כלום, איך הם היו ככה, בלי בגדים, בגד אחד לגופם, שלושה חודשים בלי להתרחץ, בוא נראה, יום אחד אני לא מתרחץ, אני משתגע. רק מגיע תקופת תשעה באב, חודש לפני אני כבר בלחץ. כל הגוף דבק, כל הגוף זהב וסירחון וכו'. שלושה חודשים בלי אוכל, בלי מקלחת, בלי שירותים. עד שהגיעו לארץ, ירו עליהם, הרגו אותם. תעשו בגוגל, אלטלנה. אז אמר לו הרב, זה בדיוק הנקודה. אם הוא היה לומד תורה, בחיים הוא לא היה אומר. אני אספר לכם סוד. אני כל החיים שלי חשבתי שבן גוריון היה כופר. עד לפני שלושה חודשים. אתם רואים, גם אצל החרדים יש הגזמות. כל הזמן אמרו, בן גוריון, כופר, כופר, כופר. יום אחד שולח לי אחד בוואטסאפ, רעיון עם בן גוריון. חילונים רעיין את בן גוריון. אומר לו, תגיד, אתה מאמין בהשגחה אלוקית שהגענו לכאן, לארץ? הוא דיבר איתו על הערבים. דרך אגב, בן גוריון היה פי 100 יותר ימני מהימני הכי גדול שיש היום בכנסת. והוא היה נחשב שמאלני. מפאי. כל הקומוניסטים, כן? הוא היה פי 100 יותר ימני מי, איך קוראים לו, זה שנהיה עכשיו שר הביטחון? ליברמן. ליברמן סופר שמאלני ליד בן גוריון. תסתכלו את הרעיון הזה, איך הוא מדבר על הערבים. בחיים לא יהיה להם פה זכויות, ואף פעם לא יהיה איתם שלום, ומי שחושב שיהיה איתם שלום הוא טיפש ונאיבי. נכון, מה? פורש. חייבים איתם בכוח, רק את זה הם מבינים. אם נראה לנו חולשה, הם יהרגו אותנו. אם הוא היום היה מדבר, היו רוצחים אותו כבר מזמן. אם את רבין רצחו. איזה ככה ידרדר? ככה זה העולם, הכל מדרדר. אבל תשמעו טוב, בתוך כדי הרעיון הוא פתאום אומר לכתב, מה השאלה? ודאי! כל הקיום שלנו זה מאלוקים. הכל מאלוקים. אין תנועה בלי אלוקים. כל החיות שלנו פה עם כל החיות טרף מסביבנו זה הכל מאלוקים. שומעים? יש רבנים היום שפוחדים להגיד זה מאלוקים. שמעתם? לא יאומן כי יסופר. דבר אחד אפשר להגיד על הפוליטיקאים של פעם, היה להם חיים פשוטים. זה חי באיזה בקתה, זה חי באיזה דירה קטנה. עכשיו הגיע לישיבה איזה אחד שהתיידדתי איתו בזמן שהייתי בלוס אנג'לס, נסיים בזה. הייתי בלוס אנג'לס, הכרתי בחור אחד בשם אלון, הוא היה נשוי לנכדה של בגין. מזה שהוא היה נשוי לנכדה של מנחם בגין, זצ"ל, ותכף אני אגיד לכם למה אני אומר זצ"ל, אז הוא התיידד מאוד עם מנחם בגין. והוא התחיל לספר לי עליו סיפורים, לא הייתי מאמין, אפילו אם הם מספרים לי על אדמו"רים כאלה סיפורים, זה היה מפתיע אותי, קל וחומר, כן? הוא אומר לי, קודם כל הוא היה בקיא בכל התנ"ך. כל הזמן הוא היה מדבר רק דברי תורה. היית בא אליו לחדר, זמן שהיה בבית חולים, תביא, נלמד. הוא היה איש של ספר, היה שומר שבת, היה ישר כמו סרגל. הוא אומר שהיינו נוסעים לחוץ לארץ, על חשבון המדינה, היו שומרי ראש וכאלה. אם הם היו משאירים את המזגן בחדר דולק, הוא היה כועס. זה בזבוז כספי ציבור. דברים מדהימים הוא סיפר לי עליו, שומעים? בסוף הוא אמר שכל חייל שהיה מת, הוא היה יושב בוכה בחדר. היום נהרג חייל, הוא היה יושב ובוכה ככה, על החייל. לא הולך בסוויטה שלו לפגוש את אובמה ולאכול חזיר איתו ביום שמתו חיילים, לא. ובסוף אמרתי, אולי הוא קצת הגזים, הבחור וזה. באתי לראש ישיבה הרב בחרך, הוא אומר לי, מה אתה מדבר? אני הייתי ילד כזה קטן, הייתי הולך לכנסת לאסוף חתימות של חברי כנסת, היה רואה אותי עם כיפה בגין, פסוק לי פסוקך, אתה רוצה שאני אחתום לך? דבר איתי דברי תורה. יש הבדל גדול בין הראשי ממשלה של פעם לשל היום. גם אלה שהיו כופרים ביחס לשל היום, הם היו אנשי ספר, ידעו משהו. היום אתה תשאל איזה חבר כנסת מצוי, דרך אגב אני אתן לכם הוכחה, אני לא מספר לכם את זה,
אריק שרון היה ראש ממשלה, לפני כמה? 15, 20 שנה? לא הרבה. זה לא כל כך טרי. 20 שנה מדובר. יום אחד הביאו לכנסת מבחן גיור. 50 שאלות ששואלים גויים שבאים להתגייר. נתנו לאריק שרון לעשות את הבחינה, נכשל. לעוד חברי כנסת, כולם כמעט נכשלו. הוא קם וצעק, שערוריה! זה דבר לא מתקבל על הדעת. מענים פה את הגויים, נותנים להם כאלה שאלות. אני ראיתי את המבחן גיור, לא תאמינו איזה שאלות. של ילדים בני ארבע, בגן, שבאים עם הבריסטול, תלוי להם, עם השרשרת, עם התיק אוכל. הילדים החרדים הקטנים, בקושי הפעות עוד גדלו, הם כבר יודעים הכל. באיזה הר קיבלו בני ישראל את התורה? מי הם שלושת האבות של האומה היהודית? מי גדול הנביאים? שאלות של כיתה גנון. לא ידעו את זה, נכשלו בזה. מה היום המיוחד בשבוע של עם ישראל? לא יאומן כי יסופר. כמה ספרים יש בתורה שהתקבלו? דברים, אני אומר לכם דברים, מה הם החגים? תגיד את החגים של עם ישראל. לא יודעים להגיד את החגים. יום העצמאות כתבו. לא לפי הסדר. כשאנחנו מביאים גויים לגיור, הרי אנחנו מכינים אותם תקופה ארוכה לפני. אתה צריך לראות שהם עומדים בבחינה בבית דין, כמו מכונת יריעה. מה הם 13 העיקרים של היהדות? את כל ה-13, זה הכל מסבירים. אתם מכירים חילוני אחד בארץ שיודע מה הם 13 העיקרים של היהדות? תביאו לי אותו. אחד. לא שיודע אותם בעל פה, שפעם אחת בחיים שלו נתקל בזה שבכלל יש 13 עיקרים ליהדות. לנבוח נגד התורה הוא נבח כבר מיליון פעם. לכתוב מאמרים מלאי הרס נגד השם והחרדים בלי סוף. 13 העיקרים, הוא לא יודע מה הם אפילו. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר או לא? שום דבר הוא לא יודע. אז אני שואל אתכם שאלה. עזבו, יש 13 עיקר. 10 הדיברות. זה כולם אמורים לדעת. זה גם בבית ספר חילוני למדו. מי יודע את 10 הדיברות היום בעל פה? זה גם דתיים לא יודעים. תעצור דתי ברחוב. איציק, בוא רגע. תגיד את 10 הדיברות בעל פה. הוא לא יודע. תגיד 13 עיקרים בעל פה. לא יודע. תגיד את החגים בעל פה. יום ירושלים, יום העצמאות, זה, הוא לא בטוח. יום האם. יום האם, יום האב, מצד הגאווה. זה מה שקורה היום. תגידו לי, אני, תראו, אני אולי אומר דברים שמנגנים על העצבים, אבל יש כאן מישהו שיכול להגיד שמילה ממה שאמרתי היא לא אמת? תגיד, עד רבה. זה האמת, מה? האמת היא כואבת. עוד פעם, אני לא אמרתי שאלה שיש להם כיפות הם צדיקים, אנחנו רחוקים מזה. ולא אמרתי שאנחנו תלמידי חכמים, כל חרדי אמור לדעת שהוא בור ועם הארץ, במונחים של מה נחשב תלמיד חכם. שחז"ל אמרו, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק טובה ממנו. הם דיברו על תלמיד חכם לא של היום, של לפני 2000 שנה. זאת אומרת, גדול הדור היום לא היה עומד בקריטריונים של תלמיד חכם בזמן חז"ל. גדול הדור, מי שלא יהיה גדול הדור, חסיד, ספרדי, אשכנזי, קח את כל גדולי הדור, תגיד להם, האם אתה ברמה של תלמיד חכם בתקופת רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי? הם התגלגלו מצחוק. אבל אתה יכול להבין. גם לא בטוח. נכון כבודו? יש היום תלמיד חכם ברמה של התנאים? יש אחוז מהתנאים? אין, נכון? לא מגזים. הנה, עוד עדות. אז תאר לך שיש מציאות שאדם יהיה ברמה של רבי שמעון בר יוחאי, או רבי יוחנן, או ריש לקיש וכו', ובכל זאת יהיה גאוותן שרוח. ובכל זאת יהיה לו כל מיני מידות רעות, קנאה, תאווה, כבוד, רדיפת בצע, חוסר יושר. איך אני יודע את זה? פשוט מאוד, חז"ל גילו לנו. אם לא היה כזה דבר, אז לא היה כזה דבר כתוב בתלמוד. איך יכול להיות
תלמיד חכם שמידותיו רעות. ועוד, למה ישבו אותו? לעכבר מת. למה צריכים לזלזל בו? סוף כל סוף הוא יודע את כל התורה, התלמיד חכם הזה, לא? הוא למד איזה 60-70 שנה רצוף. קצת כבוד תיתן לו. למה אתה משווה אותו לעכבר מת? תגיד, תלמיד חכם שמידותיו רעות, אין ראוי ללמוד ממעשיו. כולם כבר מבינים. אין ראוי ללמוד ממנו תורה. כולם כבר מבינים להתרחק ממנו. למה אתה משווה אותו לכלב מת? בזיון כזה? למה? נבלה שרוכה בשוק, אי אפשר בחיים לעמוד במחיצתה. אין, הריח הוא נוראי, אי אפשר. אתה לא יכול דקה להחזיק שם מעמד, אתה מתעלף, אתה מקיא את המעיים שלך. אתם ראיתם פעם נבלה? זה נורא והיום, זה הולך 50 מטר. זה פשוט, רצו להגיד לך, אתה צריך לברוח מענו כמו שאתה בורח מריח של נבלה. לא סתם הקצינו. ההקצנות תפקידם לזעזע את האנשים. גם אם זה הגזמה, גוזמה, לשון גוזמה, גם לזה יש סיבה. גם לזה. למשל, בן אדם אומר לי, אם אתה נותן לי $1,000,000, אני לא יעשה כזה דבר. גם אם תיתן לו $1,000, הוא יעשה. למה הוא הגזים ואמר גם אם תיתן לי $1,000,000, אני לא יעשה? כדי להגיד לך, אני מאוד נגד זה. אבל הכסף יענה את הכל. ברגע שתתחיל לעלות לו ולעלות לו, היצר הרע יתחיל לעבוד. איך אומרים? כל אדם יש לו את המחיר שלו. יש אנשים שאי אפשר לעולם לקנות אותם, לא בכסף ולא בחנופה, יש כאלה אנשים. ברור שיש, למזלנו יש. אבל רוב האנשים יחנעו ליצר הרע. אני אקח את המיליון ואני אעשה תשובה ואני אבנה ישיבה ואני אחזיר יהודים בתשובה, יצא מזה הרבה טוב, הוא כבר משכנע את עצמו שזה מצווה, וזה רצון השם, זה בטוח שהשם מסכים. ככה זה יצר הרע, מה אתם חושבים? בונה לך טילי טילים של מגדלים באוויר. איזה, יש איזו שאלה לפני שמסיימים? הכל מובן? כמה חליפות היו לבגין? זה לא שאלתי, אני יכול לברר. הוא היה מאוד צנוע. אמרו שלא בטוחים שאלו שלוש, שאלו רק שתי חליפות. הוא היה גר בדירה... הוא סיפר לי... דירה קטנה של... אולי חדר או שתיים, לפני ש... ודאו, הוא סיפר לי שהוא היה צריך לבוא ללוס אנג'לס והוא לא רצה לעזוב את אשתו, היא הייתה חולה. ואשתו אמרה לו, תלך, תלך, והוא לא רצה ללכת. ואשתו הכריחה אותו ללכת, ואיך שהוא הגיע ללוס אנג'לס, הוא קיבל את ההודעה שהיא נפטרה. ומעולם הוא לא סלח לעצמו. אף על פי שהיא שכנעה אותו ללכת. עוד פעם, הלוואי עלינו כאלה מידות. יושר, מידות... הלוואי עלינו. איך זה שוב פעם הוא נראה עם כיפה? היה לו כיפה, הרבה פעמים. אני אראה לך וידאו שהוא נעם עם כיפה. המנהיג היחיד שהיה לנו. אפילו לא רק שור, למרות שאני הייתי מעריץ שלו, כי... נלחמתי איתו, אתה מבין, אבל... טוב. אנחנו מנהיגים במדינה. איך אומרים? רמת המנהיגים היא כרמת האנשים. שרמת האנשים בעם תעלה, גם רמת המנהיגים שיצאו מן העם תהיה בהתאם. דור לפי דרשם, דרשם לפי הדור. בדיוק. הבנת? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.